האישה ומשפטה עם הרוח, סיפור של הכוח מספר האגדה. ודאי שואלים אתם את עצמכם, נערה זו, האם השתבשה על דעתה והשתגעה, הולכת בגורן ושרה? לא. אני הכרתי אישה אחת, שהרוח שינתה את חייה מקצה אל קצה. ויהי בימים ההם, והמלך שלמה, החכם באדם מולך על הארץ. אדוני המלך, האם תשפול ביני ובין הרוח? הרוח? מה עולה לנפשך ביתי? מה עשה לך? חבטתי את השבולים אשר בידי, והתחנהו, ויהי כחצי עשה קמח. נטלתי את השק בידי, ויצאתי לשוב אל ביתי. זה 3 ימים שלא בא אוכל אל פי. הלא תציליני ממוות ברעב, אישה. תודה לך, גברתי. מי ייתן באי לברך אותך על המעשה החסד שיעשית עמדי. תודה, תודה. רדפתי אחריו בזעקת שבר, שלי הוא! הנה יום אחד, הצפים אנו בלב ים, ותפרוץ שערה עזה אשר כמותה לא ידענו מעולם, ותטלטל את תפילתנו מצד לצד כתגובת האבון, ותיחשב להישבר. להתראות. ולהזמין את רותם רוטפלד והשחקנית הנהדרת בראבו